העוגה הזאת של החברה שעשתה, מבקשים גם תמונה שלה. בדיוק. מסריט, רואי לי את האדום. רואי את החור שבחורתה שלך. עליי. יוני, אתה חיבה. תלך להתלבש. מה? תלך להתלבש. תצלמי כזה מלמעלה. דסי, לכי תעמדי ליד השולחן. דסי. הדס. הדס. אבא שלי ילדת בת מצווה? Thank you.
מיקי, מה נתת לי את הגב, מיקי? בוא נראה עכשיו, נראה. תמדי יפה. מה? כן. רגע, מה? יוני, תספיק היום. תסתכלי שם. יוני. אני שומע אותך, מה? כן, אמא, מה? לחיפון אבא ויונתן. אני נהנה לראות כמה אבי עושה פרצוף רציני כשהוא רואה מצלמה. מי זה? פרצוף רציני! רוצים את המלמדינית הזאת של איך לבחיר? יש לצלם אותך. אני אמרת פה להגיע את הרגש. משהו. יוני! הוא רוצה שתצלם אותו. אסתי רוצה שתצלם אותו, אבא. המשפחה שלך. דנה, אני שומע פה שיש לי שידוך בשבילך. עונים. אומרים לי פה באוזן. איזה דנה אתה מדבר? רגע, תביא. מה? שתי דנות. אני משאיר את זה מתוח. אבל את מי הם... הלו.
דן, היום זה יום שבת, מותר לך לחייך. אני לא מחייך שבת, כל השבוע אני מחייך. למתי שבת? לא צריך להבסיד. די.